יאללה כבר, נמאס לי כבר מכל הפופוליזם בגרוש הזה. התחילו לרכב פה על גופות, על ימין ועל שמאל. כמה שאביך היה חבר טוב שלו, די כבר עם כל הניסיון להרוויח תנועה על חשבון שום דבר כבר לא נראה אמיתי. בן אדם שמוציא אלבום לזכר גופה שמתה, היה עושה את זה בשקט לבד, מזמין אנשים לשמוע וזה עניינים, לא יודע. מגעיל אותי הדברים האלה, שוב. אחי, בכמה זוכים בתביעה? הרבה כסף. רון, מי זרק עליך אבן? אף אחד, מעולם. טל רפואי? לא. זה באמת היו הבאמים? אין לי מושג מה זה, אבל אמרתי לכם שיתחילו למכור לנו את הדברים האלה. רון, רוצה טימקס? לא, אני לא עבריין. גם אני לא רוצה כובעים של פומה. לא. אחי, עצם העובדה שבכתבה עצמה רשום, היינו צריכים לעשות את זה בשביל המעריצים שלנו. איזה מעריצים יש לכם? מי אתם בכלל? מי זוכר שיר שלכם בעולם הזה שהוא לא ארס בבון משנות ה-2000 או ארס בבון ששונא ערבים משנת 2022 שאפילו לא יודעת שאתם עושים שירים אבל הוא מאוד אוהב את הקבוצה שלכם. כאילו בחיית רבק זה מביך. יושתק, אוטומטית, יובל, לא להזהיר אותם, להשתיק, שיבינו את החוקים פה, נקודה. אין לי זמן לאנשים חופרים. אמא שלי ראתה את זה גם פה בחולון. נו, בסדר. למה למכור לנו מה יוצא להם מזה? לא יוצא כלום חיים שלי, תאמיני במה שאת רוצה. בסדר? העולם רגיל, לא יקרה שום דבר, אוטוטו מונדיאל, בסדר? תחשבו שהכל רגיל. נועה קירל גם עומדת לייצג אותנו באירוויזיון. זה יקרה השנה, כן? זה יקרה. תבוא למיימי, נעזור לך, פשוט תמחק את הסרטון. למה אני צריך למחוק את הסרטון, טראמפי? מותק? לא צריך שתעזור לי, כפרה עליך, ממש לא. שאלוהים יעזור לכם. סטניסטים חמודים שכמוכם. איך בא לי פייסל ימלא? אחלה מרטין. מי אתה הכי לא מובן? אני? מה אתה חושב על בן זיני? אח שלי, אני אוהב אותו, לא משנה מה. שבת שלום, שבת שלום מזי, שבת שלום איי. יש לי מחר יום הולדת, מזל טוב. מישל מורלי? מישל הקטנה? לא מאמין לך, חיים שלנו, מה העניינים כפרה עלייך? כי הכפילת יעל בר זוהר שכמוך. מה העניינים? נסיכת עולמות. כל מה שאמרת אשכרה קורה. כפרה עלייך, מה הגזמת? מה? מישל, את יודעת מה מפתיע אותי לפעמים? שאנשים חושבים שאחרי שבן אדם נגיד מתפרסם או מגיע לתודעה או משהו כזה, הוא צריך לשכוח אנשים. אני לא שכחתי מעולם אף אחד שאני מכיר בחיים. ויק או סטטיק, דברים שנגמרים באיק, לא. מה אומר על שבק סמך? יש סינגל חדש, וואו, מעניין לי את הביצה. DMX או בסטה ריימס, וואו. DMX עשה הישגים שבסטה לא יגיע אליהם גם עוד 70 שנה, 5 אלבומים, נאמבר 1 בבילבורד, back to back to back to back to back, אבל בסטה ריימס הוא הגוט, כאילו בסטה ריימס רלוונטי במשך 40 שנה עוד מעט, מ-Leaders of the New School עד עכשיו, אז כאילו... יכול להיות הרבה יותר טוב, הוא יודע את זה, הוא פשוט צריך לשמור על הפה. ממש לא, טראמפי, אני לא צריך לשמור על הפה, ועוד שנייה אתה נחסם מפה ולא תוכל להיות פה כפרה, אז תנסה ללכת לחברים המטומטמים שלך מהאילומינטי, שינסו להיכנס ולראות מה אני אומר. ככה או ככה, בחיים לא יתרום לכם, תוציא את הבולבול של השטן מהפה שלך, כפרה עליך. זה לא טעים, זה רק נראה בטעם של תות. בסדר? אבל זה לא באמת. טוב? די, לא לעניין, כפרה. שים מבטחך בבורא עולם, תאמין לי, הוא יעזור לך. טראמפי, באמת. איך הכרת את רועי מנה? בווילה שעבדנו ביחד. הדבר היחידי שיצא טוב מהדבר הזה, ואולי הדבר, חוץ מהילדות שלי, הדבר הכי טוב שקרה לי ב5 שנים האחרונות זה רועי. אין חברים כאלה. אין גברים כאלה, אין נשמות כאלה, אין אנשים עם ערכים כאלה.
ואין מוכשרים כאלה, שזה הכי חשוב. עודד מנשה או גיל ססובר? בשבילי גיל ססובר. ססובר היה הבן אדם שכולנו רצינו להיות שהיינו ילדים. רצינו להתלבש כמוהו, רצינו לדבר כמוהו, רצינו להיות גיל ססובר. ילדי שנות ה-90 חלמו להיות גיל ססובר. כולנו. אני רוצה להיות רון אשר. זה לא כזה כיף, דוקטור ארט. אמרתי לכם שהוא משת"פ של האילומינטי. ראיתם אותו יושב ברעיון שעה ככה? אני מדבר על סימבוליזציה ועושה אותה. מה אנחנו בתור אזרחים יכולים לעשות? להאמין כולם ביחד, בו בזמן בבורא עולם, ולתמוך אחד בשני ברגע שזה יתחיל. התחפשתי אליך לפני 5 שנים, כן? זוכרים שהייתי פעם משהו נחשב פה במדינה המטומטמת הזאת? איזה תקופות מוזרות. יש לי בעמוד צילום של אסון התאומים. אמרתי לכם שזה דמולישן, אתם לא מבינים. המטוסים היו סוג של סימולציה, אתם... עזבו. מה הרגשת שריילי נולדה? וואו, אני לא יודע לתאר את האושר הזה שהיה לי. אני לא הצלחתי להחזיק את עצמי. אני לא בעניינים על מה מדובר, מה מתחיל. שכתוב, מלכה קשור לאילומינטי? וואו, הכל קשור לאילומינטי. מה השמות של הבנות שלך? ריילי, שיילו. אתה הולך לעשות עוד ילדים? לא, בעולם הזה לא. מה שאסור להאמין, תהיו תמימים, רק בורא עולם. מי הבעלים של האילומינטי? ינגלה שחר, מי הבעלים? נראה לך שיש בעלים אחד? הם לא עושים יותר סרטונים? לא, גם לי לא. לא רציניים, כל הזמן היו עסוקים באוכל שלהם וזה, אף פעם לא היה להם זמן, אף פעם לא זה. אין לי סבלנות לדברים האלה. ראיתם גם שזה נחלש ברמות קשות. בכוח המחשבה, בסדר. קובי עוז או זאב נחמה? היית צריך להגיד קובי או זאב נחמה. אתה רואה כמה אתה לא שנון? כי יש לך קובי עוז, אז יש לך עוז זה או זה. אתה מבין? קובי או זאב נחמה. אתה מבין? עומד בזמן שלנו עכשיו להימחק מלחמה אמיתית תוך מספר דקות. אמרתי לכם, אומרים את זה הרבה. לא כל העולם, אבל רובו, כן. אני לא פעיל באמת של רון אשר, לא. אלון יהודה מטפל שם את העניינים. מה אתה אומר? יאללה, זה לא עוז. היית עושה פרסומת לטרופית? דווקא כן. טרופית? בטח שכן. דברים שאני אוהב? תלוי אבל איזה טרופית. טרופית של טמפו. וואי, הטרופיות הישנות שהיה בטעם תפוח, והיה בטעם ענבים, והיה בטעם, לא זוכר איזה. איזה עוד טעמים היה לטרופית של טמפו? אל תגלגל בלה, אני לא מגלגל כפרה. אני עושה נייר פרגמנט, אני מכין יצירה. טרופית זה ילדות, אין לה טרופית קרה. שבת שלום לכולם, הכי טעימה. הקשים זה קשים צהובים שמוכרים אותם, זה לא קשור לטרופית. אז אותה תקופה היה גם את השוקו הזה בקרטון הקטן עם הקש שמודבק מאחורה, והיית מוציא הקרטונית החומה הזאת. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, פנסור. לא הלכת ליום הולדת של עמוס לוזון? אני נראה לך כמו ארס שהולך ליום הולדת של אנשים שקשורים בכדורגל ישראלי. הבן אדם היחידי שאני אוהב בכדורגל הישראלי, כי הוא משכיל וגבר, זה עידן ורד. באמת. ושחקני עבר למיניהם, אלי דריקס וכאלה שהם החיים. אבל באמת, אחי. אני לא אעשה שום שיתוף פעולה עם הבן אדם הזה. אני בטוח אבל שגגה ינסו ללקק לנתנאל בשנייה שהוא יוצא. תזכרו מה אני אומר לכם, אתם תראו איזה תמונה של נתנאל עם סטטיק מתישהו, ינסו זה, אין מה לעשות. אני לא יכול לשלוט על הדברים האלה.
ואני לא עושה איפה ואיפה עם חברים שלי שיעשו מה שהם רוצים. זה לא מנגד על פרסומות, אכפת לי, אני כבר לא ראפר, אני כבר לא עושה מוזיקה וזה לא ממש מעניין אותי. אני עכשיו יכול להסתלבט על נשים ולא אכפת לי כמה אתם צוחקים על הדברים שאני עשיתי, זה לא ממש מעניין אותי. כמה מביניכם נכשלתם בכוחות עצמכם, אפילו הכישלונות שלכם הם לא בכוחות עצמכם, הם בזכות אחרים, אז כאילו אני לא מתרגש מאנשים. רון, מי מספר 1 באילומינטי? אין לי מושג. אני חושב שעשו את שערוריית ערן זהבי נטו בשביל שלא תתעסקו בעובדה שזימנו את עומר אצילי לנבחרת. רצו להוריד אתכם מזה, אז העסיקו אתכם בשם יותר גדול ממנו. זה הכל, וזה טריקים משנים של התקשורת, וזה דברים מאוד מאוד עתיקים, ועושים את זה כל הזמן, אבל בסדר, אתם לא תבינו, אז אין למה לנסות לגרום לכם בכוח לנסות להבין. מי שרוצה להבין, יבין. חיים יבין, אתם לאו דווקא. מה אתה חושב? לא חושב על זה. אתה נותן... חבר'ה, אנחנו ב-10% אחרונים של בטריה, ואני לא מתכוון להטעין, אז תשאלו שאלות מעניינות. מה אתה חי בסרט שטליה מהאח הגדול לא כוסית? היא לא כוסית, אין לה תחת, אין לה זה, הכל אצלה עומד במקום, סיליקון, מגעיל, דוחה כזה, פחות הטעם שלי, סורי, נראית כמו נערת ליווי טרנס ג'נדרית מתאילנד, לכאורה, זה נראה בדיוק אותו דבר. Why are you so miserable? Well, I'm surrounded with stupid people, and stupid people make me miserable because I know there's no fucking chance in this world. They're the majority, so when the majority of people out here is stupid, dumb, unintelligent, and whatever, it makes intelligent people miserable because they know there's no chance for this world. פרקי, תחסום את שרק בבקשה, לחסום אותו, שינסה לעשות את הטריקים שלו במקום אחר. שילך, יעשה את זה לסבלימינל. אסור להיות, יחסמו אותך בכיף. שבת שלום ומבורך. מה אתה אומר על מאיה בוסקילה? דומה לברקן, אבל מאיביי. כאילו... שבת שלום שרבון. איש מיוחד שאומר הכל בפנים. משתדל, מה לעשות? הכובע שלך קצת מזכיר את האילומינטי, יאללה. לה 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 לי לה לה לי לה לי לה לה. אתה לא מבין, זה מגעיל עליי שהוא עשה, מי עשה? את מי זה מעניין? מה דעתך? לא מעניין. נתנאל יזכה בעזרת השם.
נו, ברפאלי לא נראה טוב. שבת שלום, שבת שלום. שמע שיש אנשים כמוך, אין. איך אמור להשפיע על היום שלכם? אחי, אתה לא יודע מה הולך לבוא. אתה חושב שהולך לבוא איזה משהו שיקרה בעולם ולא ישפיע עליך? אוקיי. תחי רגיל, אחי. אין לי כוח להסביר עוד פעם. למה צריך לקרוא משהו ביני לבין קריזמו? כולה באתי ואמרתי, אני לא מבין איך בן אדם עם שיר אחד, קרין נותנת לו וי כחול, כמו הדר פנג'ון, כמו קריזמו, כמו הרבה אחרים, סבב, זה לא בשביל לרדת עליו, לא רבנו. אבל זה בסדר, עזבו, מה נכפת לי כבר מזה? הולך להיות סקנדל רציני מאוד. מה אני אומר על רועי עוז? לא מעניין אותי יותר מדי הבחור הזה. מה אני חושב על שמשון ויובב? לא שמעתי עליהם שפינוקיו היה רלוונטי. שמשון ויובב הולכים למלא את פארק הירקון, מה, לא שמעתם? מה אתה חושב על האלבומים באוקראינה? אני העליתי את זה, אתה יודע מה אני חושב. מה דעתך על הדיס של די גיים? מביך, חלש. אתה אוהב את הבוסטון סלטיקס? לא שונא אותם. עזבת את עולם המוזיקה? מזמן, אף פעם לא הייתי חלק מהעולם הזה. גם כוכבי רשת אחרים מוציאים שירים. אני כמו בן זיני, בן קייס, אבל זה פעם בהוצאתי שירים. אני יודע שיש פצצות גרעיניות שמכוונות לכל העולם. עכשיו תראו מה יקרה בשבועיים הקרובים, יהיה מאוד מגניב פה. נושא חדש מפילבוקס 202 צנחנים, כפרה עליך אדם, תשמרו על עצמכם נשמה. הולך להיות אש בחזית אוטוטו. תכינו את עצמכם. תשמרו על עצמכם לפני שאתם שומרים עלינו, תזכור את זה תמיד, את הכלל הזה. אני אידיוט. טוב. נעלבתי. אני יודע שמחפשים אותי בכוח, זה בסדר, זה אותם טרולים כל הזמן. יאללה, אני הולך לחרבן, חבר'ה, היה כיף, ביי. שבת שלום.